פרשת השבוע הזאת, פרשת שמיני, היי בהם השמיני קרא משה לאהרון ולבניו. בפרשה הזאת רבותי יש את מותם של נדב ואביהו בני אהרון, ששתי מתו בהקריבה מאש זרה אשר לא ציווה אותם. מחלוקת גדולה בחז"ל על מה הם נפטרו, האם על של, שנכנסו שטויי יין למקדש, או על שלא נשאו נשים, או שהורו הלכה בפני משה רבן, שאמרו שצריך להביא אש מן העדיות, או שעל זה שהם אמרו, מתי ימותו שני זקנים הללו ואנחנו ננהיג את הדור. בקיצור רבותיי, דעות בחז"ל, על מה נתחייבו אלה השניים הגדולים, המיתה, ששניהם היו גדולים יותר ממשה ואהרון. נדב ואביהו יותר גדולים ממשה ואהרון, כך אומר משה רבנו לאהרון. אמר לו, חביבי, בקרובה יקדש השם אמר, ועל פני קורא להם מכבד, הייתי חשבתי שהשם אמר בקרובה יקדש, שימות מישהו גדול ביום הקמת המשכן, זה אני או אתה, בסוף זה הם, זה הקרובה, הם יותר גדולים ממני וממך. אז נדב ואביהו רבותי היו גדולים מאוד, ומכל מי שלא יודע, מי שלא שם לב אולי, ביום הכיפורים אנחנו קוראים פרשת החרמות, נכון? פרשת החרמות כולה מדברת, לא פרשה הזאת בשמיני, חרמות שני בני אהרון וקרובתם לשני השם וימותו, שם זה כל הפרשה מדברת על הלכות יום הכיפורים. כל הפרשה מדברת על כל יום כיפור, מה הכהן עושה בבית המקדש. מי שלמד מסכת יומא יודע שכל מסכת יומא בנויה על הפרשה הזאת. אז באמת פילי פלאות רבותיי. מה העניין שקוראים פרשת החרמות? בגלל ששם מונחים העניינים של יום כיפור. אבל אומר הזוהר הקדוש, אתה יודע למה קוראים פרשת החרמות ביום הכיפורים? רבותיי, אומר הזוהר הקדוש, כי שני בני אהרון היו גדולים ועצומים, ואם אדם בשעת קריאת התורה ביום הכיפורים יבכה על מותם של שני הצדיקים האלה, אז יכפרו לו על כל העוונות שלו. אז יום כיפור זה יום כפרת עוונות, אז יש לו כוח גדול, האדם הזה שיבכה בזמן שקוראים החרמות של בני אהרון, יהיה לו צער. וחז"ל אמרו שמיתתם של צדיקים מכפרת. מאיפה למדו את זה? מפרה אדומה. שם כתוב, למה נשמחה פרה אדומה למיתת מרים? פרשת חוקת, מה יש לנו? בלק, פנחס, נכון? ויש לנו בלק, יש לנו קורח חוקת. אחרי פרשת קורח יש לנו פרשת חוקת. פרשת קורח חוקת, בסוף פרשת קורח, כשיש שם את מיתת מרים. מיתת מרים באה לכפר. אומרים חז"ל, למה נסמכה מיתת מרים לפרשת חוקת? לומר לך, מה הפרה האדומה מכפרת? אף מיתתם של צדיקים מכפרת. יש כפרה גדולה כשיש מיתה של צדיקים בר מינן. זאת אומרת רבותיי, בפרשה למעשה הקדוש ברוך הוא אומר, משה רבנו אומר, וכל בית ישראל יבכו את השרפה אשר שרף השם. כל בית ישראל יבכו את השרפה אשר שרף השם. כי בני אהרון שנכנסו למקדש ומתו, איך הם מתו? הם נשרפו, מה זה נשרפו? הם לא נשרפו, הגוף שלהם נשאר שלם. שרפת נשמה בגוף קיים, כמין שני חותמים של אש יצאו מן השמיים, נכנסו להם באף, נכנסו בפנים, שרפו אותם מבפנים והשאירו אותם שלמים. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שמיתה של צדיקים מכפרת. זה כן. הרי השבוע הזה כולנו היינו עדים להלוויה גדולה מהגדולות שבישראל, של גדול דור, של אדם ענק שבענקים, מאותם שירה כנסת הגדולה, אדם שהיה כל כולו אש להבה בעבודת השם, באהבת ישראל, איפה שלא תשים את האצבע שלך, בהתמדה, ביראת שמיים, בכוח תפילה, בראייה רחוקה, שהיה יודע דברים פילי פלאות. אתם יודעים, מישהו סיפר, הרב רבי יוסף חיים, ששמריהו קנייבסקי, עליו השלום, הוא היה קודש קודשים. הוא לא יעיז ליהנות ממשהו שיש בו חשש מן החשש של גזל, של איסור, של כל פיפס. עכשיו שמענו שהבן, שהנכד שלו סיפר, הוא אומר, יום אחד הוא היה, הוא אומר, הוא בא לאחותו, יש לו אחות אלמנה, אז הוא בא לבקר אותה, אז אתם יודעים, יש את המתלה הזה בחליפה, אז הוא אמר לה, את יכולה לתפור לי את זה, אז היא תפרה לו את זה. היא תפרה לו את זה.
למחרת הוא בא אצלה, היא רואה שעוד פעם זה קרוע. והיא רואה שהוא קרא את זה עם היד. אז היא אומרת לו, למה זה קרוע? אמר לה, אני טעיתי אתמול, זה היה ראש חודש. ולנשים אסור לעשות מלאכה בראש חודש. וכיוון שעשית את זה בראש חודש וזה אסור, אז נזכרתי, אז הבנתי שאני לא יכול ליהנות מזה, אז קראתי את זה בחזרה, כדי לא ליהנות מהאיסור. אם את רוצה, תפרי את זה עכשיו. מטורף, כאילו, אני מסתכל על זה. בסדר, תפרה, בדיעבד, מה? מישהו מספר, רבותיי, מישהו עלה לרדיו, מספר, רבותיי, הוא אומר שחבר שלו, הבן שלו קנה לו מתנה אוטו, רכב, ששווה מעל 1.5 מיליון שקל. לא יודע איזה אוטו, משהו מטורף. והם אחד לא צריכים לקחת את הרב, אז הוא בא לקחת אותו. הרב יורד, רבותיי, אוטו חדש, שווה 1.5 מיליון. שדבר כזה אוטו לא מניע. הרב נכנס לאוטו, מנסה להניע, אוטו לא מניע. מנסה להניע, אוטו לא מניע. מנסה להניע, אוטו לא מניע. 10 דקות, הוא נהיה לבן, שחור. הרב יושב באוטו. אמר לו הרב, מה קרה? הוא אומר לו, זה לא מניע, זה לא עובד, אני לא יודע מה קרה. תקשיבו טוב. אמר לו הרב, תגיד לי, האוטו הזה נקנה בכסף כשר? מה? האוטו הזה נקנה בכסף כשר? אולי היה בזה ריביס? אולי זה כסף של ריבית? הוא נהיה לבן. מה? הבן שלו קנה לו את האוטו, אומר לו שהבן שלו הוא אחד מהמלווה בריבית הגדולים, ומזה הוא קנה לו את האוטו. אומר לו הרב, אז תדע לך, אם זה ככה, כל זמן שאני פה הוא לא יניע, אני הולך. איך שהוא יצא, לחץ על האוטו, על, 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 על הזה, והאוטו יניע. אומר לו הרב, תיסע לך לחיים טובים ושלום, אני איתך לא נוסע. ויהי רצון שתזכה ליהנות מכסף כשר, כך הוא אמר לו. אתם מבינים על מה מדובר, רבותיי? האוטו לא מניע. מה? זז לו הפלוס והמינוס? מה קרה שם? מה קרה שם? רבותיי, הבן אדם הזה, יש לו כללים ברורים, השם שומר עליו. השם שומר עליו, רגלי חסידה וישמור. ותסתכלו מה שזה, רבותיי, אנחנו צריכים לראות מה זה גדולי עולם. מה זה אנשים עם עקרונות שלא זזים מהם מילימטר. כמה אנחנו צריכים ללמוד מזה? כמה אנחנו עושים חשבון לעולם, חשבון לדברים? אני אומר לעצמי, הלוואי ואני אתחזק, בואו נפסיק. להסתכל על דברים שוליים ולהסתכל באמת על המטרה ולהיות ככה חדורי מטרה, רבותיי, והיו עיניי ליבי וליבי שם כל הימים. כל הזמן, הוא כל הזמן חושב על העולם הבא. מה יהיה עם העולם הבא שלי? אני חייב ללמוד עוד תורה, אני חייב לסגל עוד מצוות, אני חייב לעשות עוד חסד לעוד יהודי. זה היה החיים שלהם. אלה היו החיים שלהם. הרב היה לו ראייה בעיניים שלו, זה היה פילי פלאות. פילי פלאות. יום אחד, אישה אחת, השבוע העלו ברדיו, עשו תוכניות, ברדיו חרדי, עשו תוכניות רק על הרב, שאנשים יעלו לספרו סיפורים. אישה אחת מספרת שלא הייתה, לא היה בהיריון, לא הייתה שנים, אולי 10 שנים. אמרו לה, תגידי, מה את נורמלי, שאף כאן יפסק, תלכי אליו. איך שהגיע, בא להיכנס, אמרו לה, דילה, איך שאתה דורכת פה, תהי בטוחה, שנה, יש לך ילד. היא נכנסת לרב, אנשים לא נכנסים לרב, אבל היא שלחה פתק, ואמרו לה שהרב אמר ברכה והצלחה, בעזרת השם יהיה בשורות טובות. רבותיי, היא באה לרבנית גנדיאבסקי בזמנו, היא באה אליה לבשר לה. אתם יודעים, זה הבית של הרב, אז היא נמצאת אצל הרבנית, הרב לא נכנסים אצלו נשים, אז הוא אומר להם שם הרב בפנים, ובכלל הוא לא נמצא באזור, רדלת סגורה. הוא אומר להם, תשימו לב טוב. תשימו לב טוב שתטטו שם אם מישהו אולי גזר ציפורניים כי יש פה אישה בהיריון שלא תדרוך עליהם. מה? מה אתה יודע שיש פה אישה בהיריון? ואותי, זה דברים ש... הנכד שלו מספר. לילה אחד אני רואה סבא לא נרדם. סבא לא נרדם! אני אומר לו, סבא, למה אתה לא נרדם? הוא אומר לו, אין לי יישוב דעת ללמוד. מה? מה ללמוד? אתה יושן. אומר לו, גם כשאני לומד, אני יושן, אני לומד. ואני לא מצליח ללמוד בשינה, הוא אומר לו. מה? מתי הוא יושן? הוא לומד. אז מתי הוא יושן? כשהוא יושן הוא לומד. זה לא נתפס. זה לא נתפס. הראייה שלו היא, אתה חושב שאתה יודע, והוא יודע יותר טוב ממך. היה סיפור השבוע, שמעתי אותו מבהיל. מתי תקשיבו, זה מבהיל על הרעיון. בחור אחד היה בן 16, והוא הולך בירושלים, והוא רואה ערבי. ערבי הולך אחרי בחורה יהודיה. ילדה צעירה, הוא עודף אחריה.
אז הוא מדביק לראות מה הוא רוצה. פתאום הוא קולט אותו צועק לה בערבית, וואלה תעצרי, דחק אותה לאיזה פינה. עכשיו הוא אומר, מה אני אעשה? אני ילד בן 16, זה וחד רול ערבי. מה אני, הוא יהרוג אותי. ומצד שני הוא אומר, בואי נה, זה בת ישראל. אמרתי לעצמי, אני מוסר נפש על בת ישראל. אמרתי לו, מה אתה רוצה ממנה? אז הוא הסתובב ואמר לי, וואלה, מה אתה רוצה, לך מפה. אמרתי לו, לא ילך מפה. קיצר, דחיפות, זה, הוציא סכין, עשה לו פנס, פתח לו את כל הפנים לבחור. הערבי ברח, וכולו דימם. דימם למוות. הבחורה נבהלה, צרכה, הלכה, הזמינה, באו, לקחו אותו, פינו אותו לבית חולים, באו משטרות לחפש את הערבי. בקיצור, רבותיי, הבחור הזה הגיע לבית חולים, תפרים, נשאר לו פנס בפרצוף. אתם יודעים מה זה צלקת ככה? חתוך לו הפנים. טוב, הוא חזר, ישב ללמוד בישיבה. אתם יודעים, מגיע לגיל, לפרק האיש מקדש, הוא צריך להתחתן. שידוחים, שידוחים, רבותיי, עבר יותר מ-200 שידוחים. 200. כל אחד שרואה אותו, שנכנסת, רואה אותו, רואה את הפנס. Don't call me, I call you. Bye-bye. יום אחד הוא הבין שזהו זה. חבל על הזמן שלו. מה אתה יוצא? מה אתה יוצא? מי יוצא אותך? הלך לרב שלו, תחיל לפקוד. הוא נגוד הרב, תגיד לי, מה, אני לא מבין מה הולך כאן. אני עשיתי שירות נפש, לכבוד השם. הלכתי, ניצלתי בת ישראל, ובגלל זה לא מגיע לי בת ישראל להתחתן? מה? הרב בכה ביחד איתו. אבל אומר לו, תשמע, אני לא יודע מה להגיד לך. קודם כל, לא להצטער על המצווה שעשית. זה ודאי יגן עליך. זה שאתה תתחתן זה בטוח, אבל המצב עכשיו ודאי הוא קשה. תשמע לי, אני אפילו לא כזה קטן. סל בני ברק לרב חיים קניאבסקי, הוא היה בירושלים. הוא מגיע לרב חיים, כן, מה אתה רוצה? אז הוא מספר לו את הסיפור שלו. הרב מסתכל עליו ואומר לו, אתה יודע למה זה קורה לך? זה בגלל שאתה לא שמח במצווה שעשית. אתה מתבייש בה. אמר לו, אני מתבייש? אומר לו, כן. למה אתה לא מספר את זה לבחורה שאתה יוצא איתה? פעם הבאה בפגישה הבאה, כשתיפגש איתה, תקשיבו טוב, אתם לא מאמינים. כשתיפגש איתה, תספר לה את הסיפור למה יש לך את הפנס הזה. רבותיי, פגישה הבאה, מביאים לו מישהי. שידוך. הוא יושב איתה בשידוך, איך שהוא יושבת, היא באה לקום. הוא אומר לך, כשני, אני רק רוצה לספר לך איך זה קרה. הוא מספר לה, היא מתחילה לבכות, היא מתעלפת. היא אומרת לו, 10 שנים אני מחפש אותך. מי זה הבחורה? אותו אחד שהוא הציל אותה. אתם מאמינים לדבר כזה? היא התחתנה איתו, זאת שהציל אותה. יש דברים כאלה בעולם. הרב אומר לו, אל תדאג, אתה תפגוש את הפעם הבאה, תספר לה. איפה זה? תגיד לי, רבותי, זה מטורף. זה מטורף. מה? רבותיי, כל הלומד תורה לשמה זוכה לדברים הרבה. כל הלומד תורה לשמה, אמר רבי מאיר, פרק 6 פרקי אבות, פרק אחרון. כל הלומד תורה לשמה זוכה לדברים הרבה, נעשה כנהר המתגבר, כמעיין המתגבר וכנעה שאינו פוסק. והווה צנוע וערך רוח, ונהנים ממנו עצה ותושייה. ומגלין לו רזי תורה. אתם יודעים מה זה מגלין לו רזי תורה? אבל השם מגלה לו סודות. אתם יודעים, הרב אלישיב עליו השלום, גדול עולם היה, הוא היה חמיב הרי. הרב קניאבסקי נשוי, עם הבת של הרב אלישיב. הרב קניאבסקי, עליו השלום, זכר צדיק קדוש לברכה, הוא גיסו שיבדל לחיים של הרב זילברשטיין. שתיהם נשואים לשני אחיות, שתיהם בנות של מי? של הרב אלישיב. הרב אלישיב היה אומר ככה, חיים כשלי יודע מה נעשה בשמיים. שמעתם מילים של הרב אלישיב? חיים כשלי יודע מה נעשה בשמיים. שהוא היה לומד תורה, זה כמו מרן הרב עובדיה. הוא יכול לשבת, היום שמעתי בצהריים, אחד אומר, אני באתי, אמרו לי לבוא לצלם את הרב, אומר, פחדתי, מה אני אעשה פלשים? הוא יקפוץ עליי, הרב לא מרשה שיצלמו אותו. הוא אומר, עמדתי בחדר שעה וחצי, אומר, פלשים ממוקדים, חזקים ביותר. הוא אומר, הוא אפילו לא שם לב שהיינו, שהלכנו. הראש שלו בתוך הספר ויושב ולומד. חיים כשלי יודע מה נעשה בשמיים. סטייפלר עליו השלום, שהיה האבא שלו, שרב חיים, אז יום אחד מספרים שהרב, הוא היה יושב לומד חברותה עם רב חיים בסוכה, שהוא היה עדיין בחור, עוד לא התחתן. הרב שח מגיע לבקר בסוכה של הסטייפלר, ואומר לו, רב ינקל, אומר לסטייפלר, רב ינקל, אני רוצה לדבר איתך בשביל שידוך, בשביל הבן שלך רב חיים, אם אתה יכול לצאת החוצה. אומר לו, בשביל מה לצאת החוצה? תדבר פה. אומר לו, הוא פה. אומר לו, תדבר, הוא לא שומע כלום. הוא לומד, הוא לא שומע. סטייפלר אומר לו, הוא לא שומע. שהוא לומד, הוא לא שומע כלום. הוא דיבר לידו, הוא לא ידע כלום מה הוא אמר, מה הוא אמר.
אתם רוצים לשמוע עד כדי כך, אחד כזה שהוא כל כך לומד תורה, כמה הייתה לו כיבוד אביהם? תקשיבו אותו. אז טייפל, רבותה, יום אחד, הבת שלו מתקשרת אליו, אומרת לו, אבא, חיים לא מרגיש טוב, כואב לו הגב. אלא מה? טוב, הוא סגר את הספר, הלך לבית של רב חיים. רוטו יושב לומד. כואב לו הגב, הוא יושב לומד, אומר לו, בואי נה, תוריד את החולצה, תשכב על המיטה, אני אשים לך שמן. הסטייפלר מורח לו שמן בגב. אומר לו, עכשיו תשכב, ואת תקום עד מחר בבוקר. הוא הולך הביתה, יושב לומד הסטייפלר, הבת שלו באה, אומרת לו, אבא. אומר לו, נו, מה ש... אומר... אז היא אומרת לו, תתפלל על חיים. אומרת, מה חיים? הלכתי לביתה, שמתי לו שמן. אומרת לו, למי? אומר לו, רב חיים. אומרת, לא, חיים הנכד, הילד. אז הוא אומר, יו, עכשיו רב חיים לא אומר לו, סבא, אבא, מה אתה עושה לי בגב? כאילו, מה אתה עושה? אז הוא אומר לה, טוב, טוב, הוא סוגר את הספר, לא מה אתה סוגר את הספר? הוא אומר, אני הולך להגיד לו שיקום, למה אם להגיד לו יקום? בגלל שאמרתי לו, שקום עד הבוקר, הוא שקב עד הבוקר, כי הוא לא יעבור על דיבור שלי. הלך, אמר לו, קום, קום. תגיד, אתם מבינים מה הולך כאן? זה דברים לא לתפסי, זה... הם לא פה, הם לא פה האנשים האלה, הם לא פה, פשוט לא פה. בן אדם הזה, בשולם הוא צד ורצה משורש, משהו מגיע השמיימה. אז זה בן אדם שמגלים לו רזי תורה. הוא לומד תורה, הוא מגלים לו רזי תורה. בהלוויה, מי שהיה. היינו בהלוויה, בבני ברק. אבל שמענו את ההספדים. אז הרב זילברשטיין, שיבדל לחיים טובים, דיבר, אז הוא אומר, רבותיי, רבותיי, סטייפלר הוציא ספר שקוראים לו קרני חגבים, שהוא שם מסביר את העניינים של החגבים הקשרים, כל הסוגיה במסכת חולין, חגב טהור וכו'. אז היה לו איזה ספק, משהו בחגב שהוא לא הבין. הוא לא ראה חגב איך נראה, במציאות ככה, לפי הגמרא. אז הוא ישב ככה, משמיים, רבותיי, הביאו לו חגב ויושב על החלון. רק שהוא לומד את זה. הוא לקח את החגב, הסתכל עליו, עיין בו, ולפי זה הוא הבין את כל הסוגיה, עזב את החגב, החגב הלך. שסיפרו את הסיפור הזה, אומר הרב זילברשטיין, אומר שסיפרו את הסיפור הזה לרב אלישיב, הוא השתומם והתחיל לבכות. הוא אמר, תדעו לכם, זה דברים שקרו רק לראשונים. לראשונים קרו דברים כאלו, ומוביל ראיות שהרי, בעלי התוספות, רי, שהוא זכה, שהיה לו איזה בעיה להבין איזה אוף מסוים, איך הוא נראה, והאוף בא וישב לידו, ואומר, זה דברים שקרו לראשונים. דרך אגב, מישהו סיפר לי, שהרב קניאבסקי באו ורצו לשבור לו קירות בבית, התחילו להרחיב שם את הבית, עשו שם איזה שיפוץ, אז הוא בא, ואמר להם, אני מקווה, רגע, רגע, הוא לא מה? באתי לבדוק. פחדתי ששברתם את הקיר איפה שהיה החגב. אסור לגעת בקיר הזה. זה קיר שנעשה בונס. כך הוא אמר להם. אז הם אומרים לו, הרב, אבל עברת פה כבר 20 פעם ראית את הקיר הזה. לא ראיתי כלום. הוא לא ידע כלום. הוא לא ידע מה זה כסף. לא עניין אותו כסף. רבותיי, זה בן אדם שאומר רוצה כסף ועושה ככה. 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 100 מיליון דולר, הוא מקבל 100 מיליון דולר בשנייה הזאת. הוא לא היה מעניין אותו כסף. הוא אכל כל יום אותו אוכל. כל יום אותו אוכל. כל שבת אותו אוכל. לא עניין אותו כסף, הוא לא עניין... כבר לא דיבר אליו. סיפרו שמישהו בא אליו, אמר לו, הרב, הבאתי לך ספר. זה ספר יפה, כמה זה עולה? אומר לו, לא, הרב, זה בחינם, זה ממני. אני לא לוקח מתנות. כמה זה עולה? לא, הרב, כמה זה עולה? אז אמר לו, 22. אז הרב הוציא סטח של 20, והוציא עוד שתי מטבעות של 10 שקל. אומר לו, הנה, 22. אמר לו, הרב, זה לא 22, זה 40. אומר לו, אני לא מבין בזה, אז תביא לי כמה שצריך. רבותיי, מתחת לבית של הרב רשבם, יש רחוב עזרא, רחוב נחמיה, קרובים. מישהו בא אליו ואומר לו, כבוד הרב, אני רוצה לקנות בית ברחוב עזרא או ברחוב נחמיה, מה הרב אומר? אומר לו, איפה עזרא ואיפה זה נחמיה? אומר לו, הרב, מה זה, איפה זה? זה פה וזה פה. אמר לו, אני לא יודע, אני מכיר רשב"ם. ראינו סרטון, רבותיי, באים אליו אנשים. כבוד הרב, אנחנו בבית שמש. אתם יודעים, אנשים היו צועקים. כי הוא קצת היה כבר מבוגר, אז היה קשה לו לשמוע. הרב בבית שמש, ואנחנו הקמנו איזה ארגון, ומטפלים בילדים, ומחזקים אותם, מכניסים אותם לישיבס, ושהרב וזה. ואנחנו מבית שמש. אמר להם, איפה זה בית שמש? באמריקה?
אני לא יודע איפה זה בית שם. זה דברים, רבותיי, של יום-יום. האנשים האלה, רבותיי, הלכו במסלול אחד, כל יום תראו אותו במדרגות, תפילה, חזרה, לימוד, טאג, ארוחת בוקר, לימוד, ארוחת צהריים, קצת זה, לימוד, והכי מושרים עלי אדמות. כולו קורן מאושר, הוא לא מבין. אני סיפרתי להם השבוע, יש חמי, אני חייתי קצת בתוך העולם הזה. אני חמי היה מגדולי הדור, הרב בנימין יהושע זילבר, עליו השלום, שהיה מגדולי הדור, היה תלמידו של החזון איש. היה חבר טוב של, של, של הסטייפלר. כן, הם היו, למדו ביחד בנוברדו. אז חמי עליו השלום היה צדיק יסוד עולם. צדיק יסוד עולם. אין דברים כאלה. הוא היה במועצת גדולי התורה, והוא היה תלמידו של החזון איש, שהיו באים בבקש ברכה מהחזון איש, הוא היה אומר להם, אל תבואו אליי, תלכו לבנימין הצדיק. בנימין הצדיק, ככה היו קוראים לו בני ברק, בנימין הצדיק, אף אחד לא קרא לו הרב זילבר. אז מה אני מספר לכם? סדר יום של הרב, אני אגיד לכם מה היה סדר יום של הרב זילבר עליו השבוע. הוא היה קם בבוקר, בשעה 3:30. בשעה 4 הייתה מחכה לו מכונית בחוץ כל יום. לוקח אותו לים, שרתון, טובל, כל בוקר. טובל בים שרתון, עלה ונסתפג, חוזר הביתה, שם שתי תפילין, רשי ורבן אותם, הולך שתיים, זוג, כמו ספרדים, שתי קטנות, הולך מתפלל נץ, כל יום אותו דבר. מגיע הביתה, לומד עם התפילין עד הלילה. מי שיהיה אותו, אני אומר לכם, מי שיהיה אותו דבר ברכת אשר יצר, 5 דקות ברכת אשר יצר, מה שאתה מתפלל 18 זה אשר יצר. שאמר שם השם אשר ככה, כולו רועד, פחד אימים. מה הוא היה אוכל? אז מי שלא יודע, אצל האשכנזים, לא מדבר על אשכנזים כבר שלמדו מהספרדים וכבר השתנו, האשכנזים הם ככה היום חיים, אין בשבת על השולחן סלטים, מטבוחה, סלט כזה, אין כלום. הסדר שלהם הוא כזה, קידוש, שני חלות, אחרי החלות שנוטלים ידיים בוצעים, חלקים, כל אחד מקבל צלחת עם קציצה שנקראת גפילטה פיש, למעלה עליה יש גזר אחד כמו קיפה, וזהו, אתה אוכל את הקציצה של הגפילטה פיש, יש לך באמצע השולחן גם קופסה עם חזרת, מי שלא יודע מה זה חזרת, חזרת זה היה ביחד עם סלק, חזרת זה השורש שנקרא חזרת, זה חריף כזה, אוכלים את זה ביחד, זה מנה ראשונה. אין ספרדים, סתכל על השולחן ומתעלף. מנה שנייה, צלחת מרק, זך. צריך רק את השקדי מרק, אתה רוצה תשים בפנים, זה מנה שנייה. מנה שלישית, חתיכת עוף מחובס, בלי שום צבע. עוף שהיה בתוך המרה. עוף, חתיכת קציצת בשר, זה מנה שלישית. מנה רביעית, מביאים לך קצת קומפוט מתוך קופסת שימורים, שזה חצי הפרסקים או קצת אננס, זהו. זה בית בלון 18 כוכבים. אין פיצוחים, אין כלום. רבותיי, זהו זה. וככה בבוקר חמין. בבוקר באים, עוד פעם סלח קציצת דג, אוכלים, אחרי זה עושים, אוכלים חמין. סעודה שלישית, עוד פעם דג. ככה זה, רבותיי, זה הסדר. הרב זילבר, עליו השלום, בחיים שלו ביום חול, לא אכל כלום חוץ ממה שנשאר מיום שבת. כלום. יום אחד. אשתי הפצירה בו, הרב, הרב, תבוא אלינו, הרב. הייתי, הוא גר ברחוב הבא ורבה, אני גר בסמטת רעבד. עולים 3 מדרגות, דקה, בבית שלי. יום אחד הוא הסכים לבוא. הוא הגיע. טוב. אשתי הביאה לכבודו פיצה. אמרת לו, הרב. אז הוא אומר לה, מה זה? אז אומרת לו, זה פיצה. פיצה. מה זה פיצה? אמרת לו, פיצה זה. אומר לה, אני לא אוכל דבורים חדושים. אני לא אוכל דברים חדשים. הוא לא נגע בכלום, הוא עשה טובה, הוא שתה קוסקולה, אמרתי, הוא בריא, והוא הלך הביתה. אתם יודעים מה זה כל הזמן? לא בא לו אף פעם. אין דבר כזה, בא לי שוארמה, בא לי... בא לי לאכול, אני יודע מה, סטייק, בא לי לאכול, אני יודע מה, המבורגר, בא לי צ'יפס, הוא לא יודע מה זה אפילו. אין. מה יש, זהו זה. וככה הם היו חיים האנשים האלה, רבותיי, ככה, ככה. אתה חס לבית שלו, אתה רואה את הבן אדם, אתה חושב שזה בן אדם הכי עני בעולם. ושם גר האדם הכי עשיר עלי אדמות. הכי עשיר עלי אדמות. וככה, רבותיי, הרב היה חי. היה חי במשך שנים עם אותו קו, עם אותו אוכל, עם אותו מסלול, ואף פעם לא משעמם לו, ואף פעם לא נמאס לו, ואף פעם דברים לא צריכים להשתנות, כי טוב לו.
כי שמח לו, כי זה לא תופס אצלו מקום, כי זה לא מטרת חייו. הוא מבין שזה רק להחזיק את הגוף, הוא לא מתעסק עם זה. רבותיי, צריכים לדעת, צדיקים, אני אומר ככה, אנשים אומרים, צדיקים במיטתם כי רואים חיים. נכון, מה זה אומר? שהצדיק, אפילו שאחרי שהוא נפטר, הוא נקרא חי. אני רוצה להגיד לכם פשט שאני חשבתי עליו. אתם יודעים מה הפשט? צדיקים במיטתם, אפילו שהם נראים לך מתים בחיים שלהם, הם נראים מתים, אין להם אוכל, אין להם זה. קוראים חיים, רבותיי, זה האנשים שקוראים חיים, זה החיים האמיתיים. אלה אנשים שלא צריכים את ההצגות האלה. הם לא צריכים את כל התפורה הזאת שלנו, שאנחנו המבולבלים, לא הם. זה לא מדבר אליהם. זה בכלל לא מזיז להם. תגידו לי, כתוב דוד המלך אומר, ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. באמת דורשי השם לא יחסרו כל טוב? מה, כל הצדיקים לא חסר להם כל טוב? ראיתם שכל הצדיקים נוסעים עם מטוסים פרטיים, ויש להם יכטות, ונוסעים עם מכוניות פאר, וגרים בדירות פאר? ממש לא. אתם יודעים, אומר הסבא מנוברדוק, מה זה דורשי השם לחסרו כל טוב? אומר, לא כתוב דורשי השם יש להם כל טוב, לא יחסרו כל טוב, כל טוב לא חסר להם. כך לא חסר להם, הוא מסתכל על זה כמו על בדיחה, כמו על צחוק. אתם זוכרים את הרב שטיינמן עליו של מאמר? הבת שלו רצתה סך הכל, אבא, הבית שלך ישן, אני נכנסתי לבית שלו, רבותיי, לא ראיתם בית כזה? זה כמו שבית של הרב קניאבס, כמו שבית של הרב זילבר. אתה רואה, אצל כולם, ראיתי? התיח מכולב, אתה רואה את הברזלים, החלודה מתחת. אצל כולם, זה הצד השווה שאצלה. אמרה לו הבת שלו, אבא, לשפר, כלום. אל תיגעו בכלום. אמרה לו, אבא, אנחנו רוצים רק להחליף את השם משפחה, לשים משהו חדש, יפה. לא! אני לא מרשה. למה? רק. אמר לה, לא. אמר לא. הבת החליטה קצת להיות נודניק, אולי בכל זאת אבא יסביר לי למה. אני אגיד לך, תסביר לך למה ותעזבי אותי. אמר למה? אמר לי, יודע, אם תשימי שלט יפה, אחר כך תגידו, השלט יפה והדלת לא יפה. אז זה לא מתאים, צריך להחליף דלת. אבל אחרי שתחליפו דלת, תגידו, דלת יפה, בית לא יפה, תרצו לשפץ את הבית. אני לא מעוניין בכל השטויות האלה. בא אליו בן אדם, רבותיי, נכנס אצלו בן אדם, מיליונר, שבדיוק היה עובד בעניינים האלה של מטבחים ושיפוצים. הוא אומר לו, הרב, עליי, כל השיפוץ. כאילו הרב צריך אותו עליי. הרב שטיינמן היה עושה ככה. אבל אני אומר לך, בן אדם הזה עושה ככה. מיליארדים, לא מיליונים, אנשים ישפחו עליו כסף. אתם לא מבינים, יש עשירים בעולם, רק מחכים למוצא פיו, תגיד מילה. תגיד מילה, רק תגיד. מתחננים שיגיד. כלום, לא מדבר. שהרב שטיינמן צריך כסף לישיבות, קורא לגביר הרובונה. תן להם מיליון דולר. הוא לא מצייץ אפילו. נותן מיליון דולר, בורך. לא מצייץ. מי המדבר? מדבר. אומר לו הרב, פה לא. פה לא משבצים. פה לא נוגעים בכלום. פה הכל טוב. לא נוגעים. האנשים האלה, רבותיי, העולם הזה לא דיבר אצלם. אני אומר שכל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת, טוב, אני לא במדרגה של הרב קניאבסקי ולא במדרגה של הרב שטיינמן, אני זוכר מכיר את מקומו. אבל אני פחות יכול ללמוד מזה. שזה לא הדברים, רבותיי, שבאמת למענם נשלחנו לכאן. זה הדברים האלה, רבותיי, הם רק צדדיים. אלה משחקי ילדים. הם התעסקו בעיקר ואנחנו יותר מתעסקים בתפל. הם הבינו את מטרת האדם שבא לעולם הזה ואנחנו קצת שוכחים את המטרה. הם הבינו במה להתעסק ואנחנו קצת מבולבלים בדרך. והראיה שכולם מעריכים את זה, תראו כמה באים להלוויות האלה. כמה אנשים מתפעלים מהסיפורים האלה, וואו איזה פלא, למה אתה מתפלא? כי בסדר לבך אתה יודע שכל זה זה אמת לאמיתה. ובאמת אנחנו מתעסקים בשטויות והם מתעסקים באמת. למה אנשים מתפעלים מצדיקים? מה אתה מתפעל? היום הייתה פטירתו של רבי מלך מניצנסק עליו השלום. היה קודש קודשים. אי אפשר לתאר, רבותיי, האנשים האלה, מה זה? אותם עבדי השם שהמוח שלהם, המחשבה שלהם הייתה יום ולילה בבורא יתברך. אין להם כלום בעולם הזה. אין להם כלום. אני אומר לכם את האמת, בהלוויה, השבוע שהייתי, כל כך קניתי ברב. אמרתי, איזה כיף לו. הוא סיים את המסלול בניצחון. הוא סיים את המסלול, רבותיי, בצוינות רבה. אתם יודעים איך הוא הגיע לשמיים? אתם תארים לעצמכם, רבותיי, קבלת פנים לאחד כזה? אתם יכולים לתפוס? מישהו ראה את הסדר יום שלו? רבותיי, בן אדם הכי צעיר, הכי חזק, עושה את זה, מתעלף.
שמונה דפים בבלי, שמונה דפים ירושלמי. 10 מזמורי תהילים כל יום, ואם זה 10 תימי תשובה כל יום, הוא גומר את הספר תהילים. 10 דפים זוהר הקדוש. 20 סימנים בשולחן ערוך. אתם יודעים מה זה 20 סימנים? יש סימנים ענקים. עם שולחן ערוך, עם טור, עם נושא כלים. אתה קורא את זה, אתה מת. עם משנה ברורה. תוספתא, ספרה, ספרי. בוא נע, תגיד לי, כתבי הארי, כתבי הרמק. בוא נע, איפה יש לך זמן? זה לא אמיתי. זה כן אמיתי. הבן אדם הזה עשה את זה. הבן אדם לימד אותנו שאפשר. הוא לימד אותנו שאנחנו פשוט לא רציניים מספיק. הוא היה רציני. להסתכל על אחד כזה, רבותיי, זה לקנה. להסתכל על אנשים כאלה שסיימו את המסלול בעולם הזה בהצלחה. וזה חז"ל אומרים, אל תבכו למת. בוטבחות תבכו להולך. מה אתם בוכים על מת? על מת אין מה לבכות. אם הוא מת וסיים את המסלול בהצלחה, אתה צריך לנשק את עפר רגליו. צריך לבכות על עצמך, כן, ש, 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 שלך הוא יהיה חסר. אבל עליו אתה בוכה. למת אל תבכה. הוא זכה. בוחות תבכו להולך. מה זה להולך? להולך מהעולם הזה בלי תורה, בלי מעשים טובים, בלי בנים טובים. על זה צריך לבכות. אתה שומע סיפורים על גדולי עולם, אתה עומד נפעם. אתה אומר, ריבונו של עולם, באיזה מדרגות הם אחזו? הם לא היו בעולם הזה. רבי מלך מליזנסק, עליו השלום. היום שמעתי סיפור מביא. יום אחד הוא הולך בדרך עם איזה אדם אחד, והוא שומע בת קול מהשמיים. מי שיעזור לרבי שמואל כמניק לשבורג, שהוא נמצא בצרה, יזכה לעולם הבא. מה? אני שמעתי, בוא נראה, אולי זה שלידי גם שם. אומר לו, תגידי, שמעת משהו? אומר לו, לא. אומר, אם אני רק שמעתי, כנראה שהשם שזה דיבר אליי. הוא תפס את עצמו, לקח עגלה, ונסע לניקלשבורג. איפה שנמצא שם רבי שמלקה, שהיה ענק שבענקים, רבי שמלקה מניקלשבורג, רבותיי, היה תלמיד חכם מבהיל, קדוש עליון. הוא היה לומד תורה, אף פעם לא הלך לישון. הוא הלך לישון, הוא הלך לישון, הוא נפל לישון. כשהוא נפל, הוא פשוט נרדם. הוא אף פעם לא הלך לישון. זה היה, לא הולך לישון, נופל. זה היה רבי שמלקה מניקלשבורג. פעם הוא ראה חבר שלו הולך לישון, אומר לו, מה אתה יושן? יושנים בקבר. תלמד! מה אתה יושן? רבותיי, רבי שמלקה מניקלשבורג, הרבי למלך מליזנס תופס עגלה ונוסע ונוסע, זה היה חתיכת דרך, כמה שעות. מגיע לניקלשבורג, הוא נכנס. רבי שמלקה, שלום עליכם, מי אתה? הוא לא מכיר אותו. מה קורה? מה שלום הרבה? איך מרגיש? תשאל, צורס, צורס, צרות, צרות. מה יש? אנשים פה בעיר הזאת קשים, עושים עבירות, אני מוכיח אותם, אני עושה שיעורים, דרשות, מנסה להעיר אותם. אין, לא רק שהם לא שומעים, עושים עוד יותר גרוע והם רודפים אותי, והם בזים אותי. לא אכפתי על עצמי, אבל מה עם התורה? מה יהיה איתם? איזה מין בן אדם? מה זה לא הולך לי ככה? מה זה, מה זה? כתוב שמי שיש לו יראת שמיים דבריו נשמעים. למה דברים שלי לא נשמעים? אני בצער גדול. אמר לו הרבי למלך, תגיד לי, כבוד הרב, הרב מרשה לי לבוא לדבר מחר בבית הכנסת, אני אתן דרשה, אני אתן איזה ככה דברים חוצבי להבות אש, איזה מוסר. מה אתה תגיד, אני כבר אמרתי, חבל לך על הזמן. אומר לו בכל זאת, שכנע אותו, אמר לו טוב. שמו מודעות, הגיע דרשן מיוחד לעיר, כדאי לכולם לבוא. אנשים הסקרנות באו לשמוע. באו הרבה, אבל לא הרבה מאוד. בדרשה, הוא שמע מרב שמלקה מה הם עושים, איזה עבירות. אז הוא התחיל להגיד להם כמה הם בסדר, וכל מה שהם עושים זה בסדר, והכל טוב, ואשריכם, אתם צדיקים, הנה ראיה מפה וראיה משם. הרב ניקלשבורג אומר, בואי נראה, ריבונו של העולם. מה זה? מאיפה הוא בא זה? אולי הוא מי, אולי הוא מי, אני יודע מה, מי יש עתיד, מאיפה הוא בא? מה הוא עושה? בקיצור, רבותיי, כולם מבסוטים. אמר להם, אבל תדעו לכם, השיעור היום זה רק החצי הראשון, מחר יש המשך. הלכו, הודיעו בחוץ שיש איזה רב, מה זה מקל? אין דברים כאלה. מחרת היה פיצוץ! כולם באו. הפעם הזאת הרב אלימלך הוציא את השוט והתחיל לחלע אותם. והלשון שלו הייתה לשון. הוא נתן להם דרשה חוצה וקרא אותם. כולם התחילו לבכות. אחרי שהוא סיים לדבר, אנשים אמרו, בואי נראה כמה הוא צודק, אנחנו רשויים. אבל אנחנו עכשיו צריכים גם לעשות תשובה, פגענו ברב שלנו. הרי כל מה שהוא אמר זה בדיוק מה שאמר רב שמלקי שלנו.
צריך לבקש סליחה מהרב. כולם הלכו ביקשו ממנו סליחה. ואז הרב שמלכי הבא חיבק את רבי אלימלך, אמר לו, אשריך שהצלת אותי, הצלת פה דור. ואז הוא חזר הביתה. בדרך שהוא חוזר הביתה, שומר רבי אלימלך מזנסק כל מן השמיים. רבי אלימלך, כיוון שעשית דבר כזה גדול והצלת את רבי שמלכי, תדע לך שהיום הזה, כל מי שדברך אותו, כל הברכות שלך התקיימו. אבל מה הוא נוסע בתוך היער? הוא רואה כבשים, הוא רואה עיזים, הוא רואה פרות. מה אני מברך פרות? וזה רק היום, עוד משקיעה. הוא ממהר, הוא תפוס תלית פוסיות, לברך אותו. הוא ממהר, ממהר, ממהר. עוד מעט שקיעה, הוא רואה איזה אישה אחת בשדה, עובדת שם עם התרנגולים. גברת, שהשם יברך אותך בחיים טובים, בריאות, נחת, פרנסה, עושר. יהיה לכם שפע אינסופי, בנים, בנות. זאת היא מתחילה לברוח. אומר לה, גברת, את פחדי, אני לא איש רע, אני רוצה בטובתך, הכל בסדר, השם יברך אותך, וממשיך לברך אותה, והיא בורחת. הלך הביתה. רבותיי, מאותו רגע שהרב בירך אותה, האנשים האלה נעשו עשירים ברמות, שאין דברים כאלה. איזה עשירים! נולד להם ילדים, החיים שלהם נהיו פילה פלאות. היו כל כך עשירים שפתחו את הבית שלהם לכל העניים, והיו עוזרים לכולם, כל קשה יום היה מגיע, היום קבל מענה. אין דברים כאלה. יום אחד, באים אצל רבי אלימלך, ואומרים לו, כבוד הרב, יש פדיון שבועים, יש איזה יהודי אחד שחכר מהפריץ, את הבית מזיגה, הוא לא שילם לו הרבה זמן, הפריץ רוצה להרוג אותו. 500 מטבעות זהב, זה סכום עתק היה, צריך לאסוף. הרב אלימלך ישר לא שואל שאלות, פדיון שבועים, הצלת נפשות, יוצא, מתחיל לקבץ כסף. מי יקבץ 500 מטבעות זהב? קבץ מטבעות נחושת, עד שיהיה לך מטבע זהב אחד, השם יעזור לך. אז היה עובר בעיירות, הוא לא מפחד. רבי אלימלך היה רגיל לעשות כל הזמן גלויות. אז הוא הולך, מסתובב, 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 אוסף כסף, עד שיום אחד הוא מגיע לבית של האישה הזאת. הוא לא יודע, הוא לא מכיר. הוא דופק בדלת, מי פותח את זה האישה? אימאלה, הנה אליהו הנביא, זה זה שברך אותי, אימאלה. בעלי, הוא בא לקחת את הכסף חזרה. נפלה על הרצפה. אמרה גברת הרגעי, אני לא אליהו הנביא, ולא באתי לקחת לך שום דבר, הכל יישאר אצלהר, אז מה אתה רוצה? אמר לה, תראו, זה אתה שבירכת אותי, אמר לה, אני בירכתי. בשמיים שלחו אותי לפה, תראי, איפה בעלך? בעלה הגיע, זה אתה, אמר לו, מה אתה צריך? אני. אמר לו, פדיון שבועים, כמה זה? אמר לו, 500 מטבעות זהב. 500 מטבעות זהב, שנייה. הלך, הביא לו 500 מטבעות זהב. בלמלך אומר לו, בשום פנים ואופן לא. אני לא לוקח 500 מטבעות זהב, אני רוצה שעוד יהודים יזכו, לא רק אתה. תביא לי חלק. רב איתו עד שהסכים לקבל ממנו 250 מטבעות זהב. הלך, הסתובב, אסף את הכל, ופדה את אותו יהודי. תקשיבו רבותיי, מה הולך פה עם האנשים האלה? בטח אנחנו היום נתמיד לנו לברך מישהו, היינו אומרים, טוב, אני מברך את עצמי, רצון שאני אהיה. איפה המוח שלהם? מחפש יהודי לברך, רואה איזה אחת עם תרנגולות, מה אתה מברך אותה? אולי גברת קוקוריקו. אנה גברת, השם יברך אותה. איפה המוח של האנשים האלה? תגידו לי אתם. איזה אופקים רחבים היה להם, איזה... הוא נותן לך 500 מטבעות זהב, מישהו אחר אומר לו, אתה אומר שאתה מביא לי 500? ומה הייתי, שאני בירכתי אותך, אין... דמי כיס, משהו, לברך. אתה יודע, עולים לתורה, אומרים, לברך 50 שקל, משהו, אין. לא מעניין, אל תביא אפילו את הסכום, אל תביא כלום. הוא לא מרגיש בעל הבית, אני בירכתי, זה הוא בירך, מי אני מברך? אתם חושבים שבאמת צדיקים החזיקו טובה לעצמם, אני בירכתי, בזכותי זה קרה. שום כלום. הגמרא אומרת, מסכת תענית, שלוחשי לחישות, לוחשי לחישות זה אנשים שיודעים להתפלל. לוחשי לחישות יש להם זכויות גדולות. ואם הם מברכים והתפילה שלהם מתקבלת זה עצום. אבל אם התפילה שלהם מתקבלה והם מגיסים דעתם, הוא אומר זה בזכותי? רחת עליהם. כמה זה נורא. מי אני? מה? אנשים באים אליי, הרב, ואתה בירכת. שטויות והבלים. בסדר, נכון. זה בגלל הזכויות שיש מאחריי של התורה, אבל זה אני, זה בגלל מה שאני, אני מברך. מי שמברך זה הוא מברך. שמו את שמי בעשר ואני אברך. מי שמברך זה הקדוש ברוך הוא, בעל הברכות. אנחנו מברכים, מה כוחנו, מה אנחנו, מה חיינו. אבל צריך לדעת דבר אחד. אם אנחנו נכיר באמת, רבותיי, את אותה מטרה למענה נשלחנו. ואני אומר את זה במלוא מובן המילה, נכיר, נכיר, רק להכרה מוהטת.
האמינו לי שנראה אחרת, האמינו לי שאנחנו נתפלל אחרת, האמינו שאנחנו נשמור על האוזניים שלנו ועל הפה שלנו מלשון הרע אחרת, על העיניים שלנו אחרת, על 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 כל דברנו אחרת, על הלימוד תורה אחרת, על השבת אחרת, ואתה הכל יקבל תמונה אחרת. כל הבעיה שלנו מתחילה מזה שאנחנו לא מכירים את המשימה מספיק, לא נותנים את עליה מספיק את כובד המשקל. צדיקים במיטתם כרואים חיים, הם אף פעם לא מתים, הם אף פעם לא מתים. ילכו מחיל אל חיל, יראה אלוהים בציון, אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. כל הזמן הולכים ומתעלים. זכותם של צדיקים יגן עלינו ועל כל ישראל. אותה הצדיקים הגדולים הללו, שיש לכל אחד ואחד מאיתנו לקחת מהם סמל, דוגמה. הם צריכים להיות, רבותיי, החלון ראווה שלנו. הם צריכים להיות המודל חיקוי של כל אחד ואחד מאיתנו. לא לישון, להסתכל ולראות, שילך בעקבי הצון וראי את גדיותך על משכנות הרועים. איך התנהגו הצדיקים הללו? אתם יודעים, עכשיו שבאנו בדרך, הבן שלי רבי שמואל השמיע לי באוטו את הנכד של הרב חיים, אז הוא מספר, תשמעו סיפור, תשמעו את הרגש של הרב, תשמעו רגש. תראו מה זה בן אדם. הוא מספר שיום אחד היה, אתם יודעים, ערב פורים, והרב היה מאוד שמח בערב פורים, בפורים, בערב פורים, היה שמח מאוד. אז הוא אומר, ראיתי שהשעה שעת רצון, הרב שמח וכולי, והרב ככה קצת פנוי, אז אמרתי, יש מלא אנשים בחוץ, אני אכניס ככה אנשים ככה, בלי, מי שרוצה שיכנס, יקבל ברכה ככה ברבע שעה הזאת. אז הם יודעים, כמו סרט נע, נכנסים, בוע, בוע, בוע. הרב לא אומר ברכה והצלחה בסוף ימיו. אז הרב זילברשטיין אומר, הוא כל כך שמר על הזמן שלו, שברכה והצלחה זה ייקח עוד זמן, בכל האנשים, אז הוא אומר בוע, רשות תיבות, ברכה והצלחה. אז טוב, אז אנשים עוברים, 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 פתאום אומר, נכנס איזה אחד, תימהוני. אחד נראה מדרוב על כל המוח. יש לו שקית כזאת, בפנים שלו איזה במבה פתוחה, ובקבוק שתייה שהוא קנה עם קש, בפנים שהוא כבר שתה מזה. והוא בא ואומר לחיים, הרב פורים שמח, כך משלוח מנות. זה לא משלוח מנות, במבה שהוא אכל עם בקבוק עם קש. אז הוא אומר, אמרתי לו, אני אומר, הנכד, אמרתי לו, זה הנכד הזה, זה, זה שהיה השמה של הרב. זאת אומרת, אמרתי לו, תודה רבה, הרב לא צריך משלח בנות, תצא עם זה החוצה. אומר, פתאום אני קולט שהרב מסתכל עליי ככה. הוא אומר, הבנתי שהסתבכתי. הוא אומר, הרב חיכה שהוא יצא החוצה, והוא אמר לי, ככה לא עושים לי יהודי. ביבים משלח בנות, תיקח בנו, לך תקרא לו מהר. הוא אומר, רצתי במדרגות, אמרתי, הרב קורא לך. כן. איפה המשלוח? הוא לקח את זה. לא שבאמת השתמש בזה. הוא רוצה לתת, תן לו להרגיש טוב. היי, הוא קוקו. מה אתה עכשיו נהיית לי רופא, אתה יודע, קוקו, מוקו, הוא מביא תיקה. תראו איזה רגישות, זה מטורף. כל כך נפלא, כל כך... אתם יודעים, אתה שומע דברים ואתה אומר, וואו, איזה... איזה גישה, איזה רוח, איזה שלווה, איזה לימוד תורה, איזה בן אדם לחברו. למי יש כוח, רבותיי, לשמוע כל כך הרבה אנשים? אתם יודעים מה זה? אתם יודעים מה זה לשמוע כל כך הרבה אנשים, כל אחד עם הצרות שלו, ולברך אותם, ולברך אותם, ולברך אותם, ולדבר איתם, ולשמוע את זה, ולשמוע את ההוא. זה לא קל, זה כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, וכל אחד יש לו איזה מקרה דחוף, אז פתאום מכניסים אותו, ופתאום, זה ג'רס. אתם יודעים, איזה אחד סיפר, הוא אומר שהוא היה בעל תשובה, אבא שלו נפטר 30 יום לפני כן, והוא חזר בתשובה, הוא היה בתשובה חודשיים. יום אחד החבר שלו אומר לו, תשמע, בוא איתי, נלך לבני ברק, יש צדיק גדול, קוראים לו רב חיים, נלך אצלו. כן, לא, כן, לא, הגיעו לרב חיים קניבסקי, הרב שלו. נכנסו, אז הרב אומר לו, איך קוראים לך? אז הוא אומר לו, שי, בן רחל, אז הוא אומר לו, ישי בן רחל. אומר לו, לא ישי, שי בן רחל. הרב אומר לו, ישי בן רחל. אומר לו, לא, עכשיו אתם יודעים, זה בעל תשובה חדש, הוא חושב שרב זה חבר שלו. מה אתה לא מבין? שי! הוא צועק עליו. מה אתה לא מבין? שי, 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 לא ישי. אומר לו, הרב ישי בן רחל. ההוא המדרוב, הוא לא מבין זה. הוציא תעודת זהות, מראה לו, הרב, איפה תעודת זהות מהיד? עשה לו ככה. אמר לו, ישי בן רחל, ברכה והצלחה, צא החוצה. אבותה יוצא החוצה, אומר לו, תגיד לי, מה זה זה? אומר לו, הרב, יחליף לך שם. מה יחליף לי שם? אתה משוגע? אמא שלי תהרוג אותי, גם חזרתי בתשובה, גם החליפתי שם. אתה יודע איזה פדיחות, אמא שלי תפוצץ אותי.
אומר לו, עזוב, תירגע, בוא, אני מכיר את אמא שלך טוב, הכל יהיה בסדר, אני אתקשר אליה, נגיד שאנחנו באים לבקר אותה, ואל תדאג, אני כבר אכניס לה את זה, שהרב יחליף לך את השם. תקשיבו רבותיי, סיפור, אתם לא מאמינים. הוא מתקשר לאמא שלו, אומר לה, אמא, אני בדרך אלייך. מה אתה עושה פה? אומר לה, הייתי פה אצל רב גדול בבני ברק, אומר לו, מי זה? אומר לרב חיים קניבסקי, וואו, תעשה לי טובה, אתה חייב לשאול אותו שאלה. אמא שלו, חילונית, יש לו שאלת רב חיים, מה יש לה שאלה בשולחן ערוך, בהלכות בישול, מה היא רוצה לשאול? מה יש לך עם רב חיים, מה את רוצה לשאול? אומר, תראה, אני מכירה את הרבנית לנדמן, אשתו של הרב נטע לנדמן מחולון, אני מכירה אותה ובדיוק דיברתי איתה, ואמרתי לה שנראה לי שאתה לא מצליח בחיים, כי יש לי ספק איך קראתי לך בברית, שי או ישי. אומר לה, אמא, הוא ענה לי. מה הוא ענה לך? רגע, אתה מטומטם, עוד לא היית אצלו לשאול את השאלה שלי. אומרת, לא, לפני ששאלת הוא כבר אמר לי, לא קוראים לך שי, קוראים לך ישי. אמרת לה, הורדת לי אבן מהלב. טמבל, לא קוראים לך שי, קוראים לך ישי. אומר לו, אין שם כזה שי. קוראים לך ישי. אתם מבינים מה הולך כאן? זה טוב. כאילו, זה דברים ש... מה הולך כאן? אבל אתה הבן אדם הזה, סולם מוצא וארצה וראשו מגיע השמיים. להסתכל עליהם, רבותיי, להסתכל, להסתכל, להסתכל. והיו עיניך רואות את מוריך, להסתכל על המורים האלה, על האנשים האלה, רבותיי, ששלווה הייתה כל הזמן נסוחה על פניהם, אף פעם לא כועסים, ושיא השלווה הוא מדבר איתך, ושיא הרוגע, ושיא הפשטות. ואילו מה? אין שום דבר לא בוער, הכל בסדר. הכל בסדר, הכל טוב. אתם יודעים, הוא היה כל כך מקפיד על הקטע שאנשים יגדלו זקן. אמר, זקן אסור לגעת בזקן. זקן זה מקור הברכה, זה זוהר. אז במיוחד בא אליו מישהו, רואים את זה בסרטון, אומר לו, הרב! אומר לו, כן. אומר לו, הרב, יש לי, גדלתי זקן. אומר לו, נו, מצוין. אומר לו, אז יש לי בעיות בשלום בית. אומר, מה הבעיה בבית? אומר לי, אשתי מפריע הזקן, אני רוצה שאני אסדר את הזקן. אומר לו, תגיד לה שהיא תסדר זקן. אחד בא, הבעד אחד אומר לו, סבא, יש איזה אחד, הוא אומר שהיה לו בעיות בפרנוסה, הוא בחוץ לארץ, היה לו עסקים גדולים והוא נפל, והוא בא לרב, הרב אמר לו לגדל זקן ואז הוא יצליח. ובאמת הוא גידל זקן והוא התחיל להצליח. ועכשיו שהוא גידל זקן והוא התחיל להצליח, אז אשתו רבה איתו שהיא לא מוכנה שיהיה לו זקן. אז יש לו בעיות בשלום בית, מה הרב אומר? אמר לו, תגידו לה שהיא לא תגדל זקן. אז הוא אומר, טוב, אבל הרב, הוא הלך ושאל את, את הרב שטיינמן, הוא שאל אותו שיש בעיות בשלום בית, אז הרב שטיינמן אמר, תראו, תשאלו את רב חיים, כי אולי הוא לא יודע שיש בעיות בשלום בית. אז הוא אמר, חס ושולם, אסור לגעת בזקן. אז הוא אמר, הרב, הוא אמר שהוא מוכן לתרום 100,000 דולר במקום הזקן, שהרב יתיר לו לסדר את הזקן 100,000 דולר, ולהוציא את הספרים של הרב, 100,000 דולר, להוציא את הספרים של הרב על שמיטה, על השמיטה, ושהרב יתיר לו לסדר את הזקן. אמר, חס ושולם, מה פתאום? תשמור את 100,000 דולר אצלו. זה לא עכשיו אתה עושה איתו מסחר, לא מבין אותו כלום, יש לו קו. זהו, אין. המוח שלהם רבותיי זה פיל לפלאות, אתם יודעים, סרטון, צריכים לראות את זה. אתה רואה את זה, אתה רואה אדם יושב בשיא הפשטות, בשיא התמימות, בשיא העיניים הטובות האלה, יושב לידו הרב שיבדל לחיים, הרב זילברשטיין, אומר לו, כבוד הרב, אנחנו רוצים שהרב יברך את האנשים שיתרמו למען, לא יודע מה זה היה שם. אז מה הרב מברך אותם? למה הם יזכו? אז הוא אומר שיזכו ללמוד תורה. אז הרב זילברשטיין צוחק, תראו איך הוא צוחק. יזכו ללמוד תורה. הרב, הם לא מבינים בזה. הרב, בשבילו, תורה זה הכי גדול בעולם. הרב לא מבין משהו אחר. כאילו, הוא הבין שאם אני מברך אותך ללמוד תורה, זה כאילו, מה יכול להיות אותו מזה? מה אליו איזה גביר, יעילו אותו אליו? אז אמרו לו, הרב, אבא זה מישהו גדול. אמר לו, אתה בן אדם גדול, אתה לומד תורה? אמר לו, לא. אמר לו, אז מה אתה שווה? הוא לא הצליח להבין, כאילו, בוא הנה, אתה לא לומד תורה, מה אתה שווה? מישהו שואל אותו, הרב, חזל אומרים, מי שנושא אישה, צריך לבדוק באחיה. נושא אישה, יבדוק באחיה. אמרו לו, הרב, מה לבדוק? אומר, מה לבדוק?
מה לבדוק? אז הוא אומר, תבדקו שהם נורמליים. אומר לו, נורמליים? מה זה אומר נורמלי? מה זה נורמלי? אומר לו, נורמלי זה אחד שלומד ויודע ללמוד. זאת אומרת שאם אחים שלא יודעים ללמוד אז יתחתן, אומר לו כן. אומר לו, הרב, אבל אם אחד, אח אחד, יודע ללמוד ואוהב ללמוד ואחד אחד, אח אחד לא. אז אומר לו, אז היא חצי נורמלית. זה לא נתפס, זה שיא הפשטות, ככה. אז היא חצי נורמלית, אז לעשות שידוך. אז אומר לו, לא, חצי נורמלית, זה לא טוב. מישהו בא לשאול אותו, אנשים היו שואלים אותו שאלות לפעמים מהירח. הרב, מתי יבוא המשיח? הרב, מתי יבוא זה? אז מישהו סיפר, אחד בא, יש לו בן שהוא גם כן אוטיסט, אז הוא בא לשאול אותו, אומר לו, הרב, יש כאלה שלהם סיפורים, אתם יודעים, הרב קניאבסקי, עליו שלום, היה לו ספר תמים תהיה. מאוד מאוד במידת התמימות ונגד כל הדמיונות האלה, שואלים שאלות את האוטיסטים, שואלים את זה, הוא היה מאוד מתעזבן מזה. אז בא מישהו שאל אותו, רב, מה רב אומר, הם מתקשרים עם האוטיסטים, מה רב אומר, הם באמת יודעים? זה אומר לה, אני לא יודע, אני לא אוטיסט. כאילו היה לו תשובות כל כך בהומור, אבל כל כך אמיתי, כאילו, מה אתה מבלבל לי את המוח? אני לא אוטיסט, מה אתה שואל אותי? שאל אוטיסטי, אתה שואל אותי. רבותיי, להסתכל ולראות ולהתפעל ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אני אומר לכם, אפשר לברך על זה ברכת האילנות, שלא חסר בעולמו כלום, ברא בו בריאות טובות. בריאות כאלה של צדיקים, בריאה מושלמת. בריאה כל כך ברא וזקה, מושלמת, מושלמות הבריאה. זה הצדיקים. שלמות בריאה, רבותיי, זה אדם שנהיה צדיק, שעושה את רצון השם. אני רוצה באמת, שכולנו נצא מפה היום עם ככה, עם כוחות כאלה לדעת להבין, רבותיי, בוא נעש בנו איזה כוחות שאלומים ונחבאים, מתחבאים בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. לגלות אותם, רבותיי. צריך רק לגלות את הכוחות האלה. הם נמצאים בך, רק תגלה אותם. יהי רצון שנזכה לעלות מעלה, מעלה תורת שם התורה. נזכה שהצדיקים הללו יעמדו בתפילה לפני השם יתברך, להצלת דם ישראל, בארץ ובעולם כולו. בעולם יאמר די לצרותינו, שלח לנו משיח צדקנו, נזכה לגאולה שלמה. זכותו של רבנו תגן עלינו ועל כל ישראל. מיתתם של צדיקים מכפרת, יהי רצון שיעמוד בתפילה על כלל ישראל, ועלינו כולנו. אמן כן יהי רצון.